knock you out, you drink coffee to pull yourself together. And after a while, neither one really works. You can't go to sleep and you can't wake up. And you don't have that feeling of sweet relaxation anymore. You know now that the pills are killing you, but you don't know how to stop. אני לא יכול להגיד שזה דבר רע, אני רגיל לזה מאמא שלי, מבחינתי זה דבר נורמטיבי, לא יודע באמת. מה זה אומר נורמטיבי? מה נשם? נורמטיבי, יש נורמלי ויש נורמטיבי. אוקיי, אני יודע שנורא קשה לך, אתה כמוך, להסתכל על משהו כמו נורמה. לא, זה לא עניין של נורמה, למה אנשים אומרים נורמטיבי ולא נורמלי? נורמלי זה נורמלי, למה אנשים נורמטיבי? זה סתם עדיבות, זה אפשרי. אני לא מאיפה המילה הזו באה, לכן זה מוזר. נורמטיבי זה בעל מאפיינים של נורמה. אתה יודע מה זה, אבל אני חושב, נורמלי זה משהו שהוא חלק. אני חושב לא נראה לי. כאילו, אומרים אותו דבר, הם משתמשים מהם באותה צורה, אבל בעיקרון הסיומות האלה עושות את ההבדל, אני חושב. מה אני כבר יודע? אבלון. אבלון? אבלון.